שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. בהמשך המהדורה נביא פרסום ראשון, האם שר הביטחון לשעבר נפתלי בנט אישר הקלות מס לארגוני החרמות על ישראל. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות, 215 נדבקים בקורונה ביממה האחרונה, עלייה גם במספר המונשמים ובמספר החולים הקשים. במקביל, עולם התרבות חוזר לפעילות החל מהערב תחת המגבלות החדשות. מנכ"ל משרד הבריאות היוצא, משה בר סימן טוב, אמר היום, למדנו המון על הקורונה, אבל אנחנו עדיין לא יודעים כלום. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר בטקס חילופי המנכ"לים כי המשק לא ייפתח עוד מעבר להקלות שכבר ניתנו. הנה. אין שום ספק שאנחנו נידרש לבלום את המחלה. היא עולה בחזרה. אנחנו סיימנו עם פתיחת הכלכלה. יש עוד שאלה של תעופה, אבל אנחנו לא הולכים לפתוח יותר. כרגע אנחנו צריכים ללכת, כרגע להבטיח, המינימום שאנחנו צריכים להבטיח, שאנחנו מיישרים בחזרת העקומה. היא עולה, אנחנו נדון לכך בקבינט הקורונה ביום ראשון, אנחנו נעשה את הצעדים הדרושים להבטיח שהעלייה הזאת תיבלם. זה גם כולל סגרים נושמים, אנחנו נאכיל אותם מיד, וגם פעולות כלליות לאוכלוסייה. אין תחליף אלא לשנות את ההרגלים של הציבור. אם לא כן, נאלץ לנקוט גם בצעדים יותר תקיפים. אנחנו נצטרך להביא תקציב, תקציב אחראי, תקציב שלוקח בחשבון את אי-הוודאות, את אי-הידיעה, לא רק פה, בעולם. יש אי-וודאות כלכלית בעולם שנובעת מאי-וודאות. יאיר קאוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. שוב עלייה במספר החולים והמונשנמים לצד הסרת המגבלות. כן, את שומעת את הפרדוקס בדברים שאת פותחת. אם ניקח את החודשיים לאחור לפתיח של המהדורה, כאשר הצגת את העלייה במספר החולים, גם מיד הצגת את המחיר של כך. המחיר של כך זה עלייה בהנחיות של הסגר, בהנחיות הבידוד, הריחוק החברתי. ואנחנו רואים בפועל מציאות הפוכה לחלוטין. מספר החולים הקשים עולה, המונשמים עולה, מספר החולים המיותרים בישראל גם עולה, והצעד היוצא מכך, זה עוד ועוד פתיחה, כדי כך שנתניהו מצהיר היום בצורה די ברורה לחלוטין, אין יותר מה לפתוח. המשק כולו פתוח לרווחה, כל הפעילות הרגילה נעשית, חוץ מעולם התעופה שלא נפתח, וזה כמובן, יש עוד זמן שזה ייקח. כן, צפוי לקרות מתישהו באוגוסט, ובמקביל, יאיר. זה גם אמירה באלמה, אגב, אני רוצה שנבין, כשמצהירים, כשנתניהו ראש הממשלה מגיע ומצהיר תאריך יעד, הראשון באוגוסט, זה לא אומר דבר. זאת אומרת, אנחנו, אף אחד לא צפה שהיום נדבר ונהיה עם עלייה של 200-300 חולים ביום, ועלייה במספר החולים, אף אחד לא ציפה את זה, שניכנס לתוך גל שני, ואני אתן לעצמי שמאוד מאוד מוקדם להעריך מה יקרה עד הראשון באוגוסט, והאם באמת נוכל להזמין כרטיסי טיסה כבר לקפריסין או ליוון השכנות שלנו. כן, כשבמקביל יאיר דיון הערב באשר ליציאה לחופש הגדול, כשנמשכת המחלוקת בין משרד החינוך לארגוני המורים, כשמשרד החינוך מוציא צווי מניעה. כן, אני לא חושב שהייתה לנו מציאות כזאת מעולם, אפילו לא דמיינו לכך שמחר את תלמידי התיכון אמורים לסיים את הלימודים. היום, ממש ברגעים אלו, רני ארז בבית הדין הארצי לעבודה בירושלים הגבוה, יושבים ביחד עם משרד האוצר והחינוך, כאשר המדינה דורשת מארגון המורים להמשיך וללמוד עוד 9 ימים. רני ארז אומר, חברים, אני לא מוכן לזה בשום אופן, הוא טוען שרומסים ופוגעים במעמד המורה. יש פה ויכוח ענקי מאוד מאוד גדול סביב ארגוני המורים והיכולת של המדינה לבוא ולבקש התחשבות, אולי לבוא לבקש להגדיל את שנת הלימודים, למרות שבינינו נראה שהקרב הזה אבוד ומיותר. התעודות להזכיר כבר כתובות, התלמידים כבר חגגו את סוף השנה, מחר הם יודעים שזה היום האחרון השנה, כך שגם אם בית הדין לעבודה יבוא ויאמר שהמדינה צודקת, בסופו של דבר המורים ינצחו, כמו שהם מנצחים בכל המאבקים האחרונים, ארגוני המורים החזקים כל כך במשק הישראלי. כן, כשמה זה אומר בפועל, בהנחה וכן התווספו אותם 9 ימי לימודים, הלמידה תהיה מקוונת או שתהיה ממש מבתי הספר? הדרישה היא למידה ממש מבתי הספר. יש פה גם איזשהו עניין פוליטי מאחורי הקלעים שכל הסיפור הגדול הזה של הארגוני המורים, יש גם מאבקים בין ההסתדרות המורים שהם מייצגים את התלמידי היסודי והחטיבת ביניים לבין ארגון המורים. מה שקרה, כל המשבר הזה נולד בגלל הסתדרות המורים שבאו בעצם למשרד החינוך ואמרו, אנחנו מוכנים להוסיף 9 ימים בתנאי שמכיתות א'
ועד י' ימשיכו ללמוד עוד 9 ימים, רק שדבר אחד במשרד האוצר לא לקחו בחשבון, שכיתות י' לא מיוצגים על ידי סדרות המורים, אלא על ידי ארגון המורים. וארגון המורים אומר, חברים, אנחנו לא נאפשר לכיתות י' לחזור להמשיך את הלימודים, כי זה לא סוכם איתנו. סדרות המורים אומרים, אם הם לא, גם אנחנו לא, מכאן, מוכר ומבולקה, אנחנו רואים מערכת החינוך יודעת. אנחנו רגילים למאבקים הללו לפני הראשון בספטמבר, לא דמיינתי אי פעם שנראה את המאבקים הללו על סוף שנת הלימודים ב-20 ליוני. כן, ויש לי תחושה שהטוב עוד לפנינו, מה שנקרא, עוד מאבקים לפתחנו לקראת ה-1 בספטמבר. תקשיבי, זו התקופה לשנות דברים במדינה, זה הזמן לשנות ההסכמים, תקופת הקורונה זה תקופה שחייב למצוא גם את הדברים הטובים להוציא ממנה ולא רק את הרעים. אין ספק, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. אחרי יותר מ3 חודשי הפסקה והפגנות מחאה גדולות, עולם התרבות ישוב לפעילות החל מהערב, אחרי הסכמות בין ראש הממשלה, שר הבריאות ושר התרבות. האולמות יותרו להתמלא בתפוסה של עד 75% ומעל 250 אנשים יידרש אישור מיוחד של מנכ"ל משרד הבריאות. אוהד קנולר, מנכ"ל תיאטרון גבעתיים, שלום לך, ערב טוב. שלום, לשנייה הייתי בטוח שאני מנכ״ל למשרד הבריאות. אני שמח שאני מנכ״ל תיאטרון גבעתיים. ערב טוב. ערב טוב, אז ספר לנו איך תראה בפועל החזרה של האירועים לפעילות במסגרת המגבלות החדשות. אז קודם כל אפשר לראות מאחורה את התיאטרון, וכרגע אנחנו בדיוק בפתיחת תערוכה. תערוכה שנקראת החלל הריק, זה בעצם תערוכה שעושה מחווה לכל התקופה שהחללים התרבותיים עמדו ריקים. וזאת ההתחלה שלנו, ככה אנחנו פותחים את התקופה הזאת. בהמשך יהיו כאן הופעות לפי מגבלות הקורונה, ואנחנו מקווים לטוב, מקווים שאפשר להמשיך, ואנחנו מקווים גם כמה שיותר מהר להגיע לתפוסה מלאה, כי מתפוסה חלקית אי אפשר באמת להתפרנס. למה? תסביר לנו מה התפוסה המקסימלית של הצופים אצלכם באולמות התיאטרון לצורך העניין? בסופו של דבר הרווח גם של... התפוסה המקסימלית היא 66%, אם מדברים על כיסא... ריק בין כל שני כיסאות מלאים, אז חישוב חשבונאי מהר, זה 66%. ה-33%, 33.3333%, זה הרווח שלנו, זה הרווח של המפיקים. הרבה פחות מזה זה הרווח שלנו ושל המפיקים. בגלל זה אומר שאנחנו מפסידים תוך כדי פעילות, אבל אנחנו נשתדל לעשות, להיות חכמים ולמצוא את הדרך שבה אנחנו ממשיכים לעשות דברים ולהפסיד כמה שפחות. כשמה, איך המגבלות באמת? שיגיע באמת זמן של... כן, אני רוצה באמת לשאול אותך, אני רוצה לשאול אותך באמת, אוהד, איך נראים היום החיים שם בתיאטרון לצד המגבלות? דיברת באמת על כיסא בין כל מושב, מה עוד השתנה? תראי, זה עוד לא התחיל, כי עוד לא התחלנו מופעים, אבל בעיקרון כיסא בין כל מושב, יש לנו כאן מדי חום משוכללים שמיועדים לזה שאפשר יהיה להעביר אנשים יחסית מהר, אבל גם למדוד להם את החום. רכישת הכרטיסים היא כזאת שנרשמת דיגיטלית, ככה שאנחנו יכולים לדעת מי האנשים שמגיעים לתיאטרון ממש ברמה שמית, מספר טלפון, כתובת שאפשר להגיע אליהם במידה וצריך. אלה דברים שבשגרה לא בדיוק קורים ככה. אני רוצה באמת לשאול אותך, אוהד, גם מהצד השני, המחאה של אנשי עולם הבמה והתרבות אומנם מוצדקת, אבל השאלה היא האם כדי להציל סקטור אחד צריך לסכן את בריאותו של העם? כלומר, זה אומר לחזור עכשיו לשגרה כמעט מלאה, הופעות, אירועים, הצגות. כן, אבל אפשר היה לשאול את השאלה הזאת לגבי כל כך הרבה דברים שנפתחו כבר בינתיים. אני לא יודע איפה את גרה, אני גר בתל אביב. האמת שאני יודע איפה את גרה, את גר בתל אביב. הפאבים בתל אביב, בתי הקפה בתל אביב, מלאים עד אפס מקום. חוף הים. אז אם פתחו אותם, ואם פותחים אירועים, ואם חוף הים פתוח, שאני פוקד אותו די הרבה לאחרונה, אז גם את אולמות המופעים אפשר לפתוח. אנחנו, אני יכול להגיד לך, בוודאות עושים הרבה יותר מאמץ מהרבה מקומות אחרים, לשמור על ריחוק, לשמור על התקנות, אנחנו הרבה יותר מחויבים לזה מהרבה גופים אחרים שנפתחו כבר. כן, אז נאחל לכם באמת הצלחה גדולה עם החזרה המדודה הזו לשגרה. אוהד קנולר, שחקן ומנכ"ל תיאטרון גבעתיים, תודה רבה לך. תודה, תודה.
כן, אנחנו עוברים עכשיו לעניינים פוליטיים ואומרים שלום לשניים שנמצאים איתנו, אבי גרינצייג, פרשן פוליטי, קו עיתונות, ושלום גם לך, חברת הכנסת לשעבר אסנת מרק, שצפויה לחזור למשכן, למעשה עכשיו עם מחלת החוק הנורווגי. כן, אז לפני שנדבר איתך על התפקידים החדשים שניצבים בפתחך, אולי נפתח עם עדכונים שלך, אבישי, למעשה שר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ מתייחס היום לראשונה יש לומר לתוכנית החלת הריבונות, והוא אומר שהוא לא יאפשר החלת ריבונות באזורים שבהם יש אוכלוסייה פלסטינית מוגברת. קודם כל, טוב שהוא מדבר על זה, כי עד עכשיו לא שמענו את גנץ בכלל מתייחס לזה, היה כל מיני דיונים אם הוא ראה את המפות, לא הראו לו את המפות, הסכימו להראות לו, היה נשמע שהוא בכלל לא מעודכן בתמונה, במה קורה, וגם אנחנו זוכרים את מה שאמרו חבריו לסיעה, אופר שלח ולפיד לשעבר, שהוא שינה את דעתו בנושא הזה, הלוך חזור, אז כנראה הוא באמת לא גיבש לעצמו עדיין איזושהי דעה מוגדרת. צריך לזכור עוד משהו גם, בסופו של דבר הנושא של החלת הריבונות הוא נושא שנתון בידיו של נתניהו לבד. גם בהסכם הקואליציוני הנושא הזה, בסופו של דבר ראש הממשלה יכול להביא אותו בלי באמת לקבל את אישורו של גנץ לכל פסיק במפות. כן ולא, כי האמריקנים לא לגמרי מרוצים נכון, שאין קונצנזוס גם אמריקאים רוצים, נכון, בגלל שגם האמריקאים רוצים שיהיה קונצנזוס, ואנחנו מקבלים כעת דיווח שדייוויד פרידמן הודיע שהוא מפסיק לתווך בין נתניהו לגנץ, ולפיד אפילו ממהר לצייץ שהוא פנוי אם רוצים מתווך. אז בסוף נתניהו יקבל את ההחלטה, רק הוא צריך, הוא רוצה שזה יהיה בקונצנזוס בסך הכל, וזה יהיה בסוג של רוח טובה. שבאמת נוצרה סיטואציה מעניינת, כי היום אנחנו שומעים את שר התקשורת, יועז הנדל אומר שהוא יתמוך, בכל מצב, בהחלת הריבונות, נכון. גם אם בני גנץ לא... אגב, זה ברור שיש 61 אצבעות בכנסת לכל החלת ריבונות, איך שהיא תגיע, מקוצצת, מורחבת, בכל פורמט שיהיה מתואם עם אמריקאים, יהיה מספיק אצבעות להעביר את זה. הנושא הוא רק באמת לייצר איזה קונצנזוס. אני מניח שעוד נשמע על זה עד הרגע האחרון יהיו עוד שינויים במפה, לחצים להכליל אזור פה, אזור שם. בסופו של דבר המשפט שהוא אמר זה גם לא איזה משפט דרמטי, ברור, אף אחד לא הולך להכיל לחפש שטחים בדווקא שמוכלסים ביותר מדי אזרחים ולקחת אותם לשלב הזה של החלת הריבונות. אני מאמין שכולם חושבים על הנושא הזה ומחפשים דווקא את השטחים, קודם כל השטחים של היישובים היהודים יותר, וכן הלאה. כן, בעניין נוסף איתך, אותו דיון שמקיים היום, דיונים שמקיימים היום, נתניהו וגנץ בנוגע לאישור התקציב, אישור תקציב חד שנתי, גנץ למעשה לא מסכים, אולי מפחד, חושש, שממתינה לו איזושהי תחבולה בהמשך הדרך, שהרי אם יאשרו תקציב רק לשנה אחת, יהיה הרבה יותר קל לפרק את הממשלה בעוד 9 חודשים. נכון. אז קודם כל בוא נחלק את זה לשניים, יש את ההיבט המקצועי, יש את ההיבט הפוליטי. ההיבט המקצועי אין חולק, כרגע זה כבר, בהתחלה עוד היה דיונים על זה במשרד האוצר, כרגע אין חולק שהדבר הרצוי למדינת ישראל זה תקציב חד שנתי. אומרים את זה גם נגיד בנק ישראל, גם באוצר עצמו, באגף התקציבים, החשב הכללי, גם דוחות חיצוניים שביקשו מחברות חיצוניות שייעצו בנושא הזה, חברות כלכליות גדולות מאוד בעולם, אמרו שהדבר הטוב ביותר לכלכלת ישראל כרגע זה תקציב חד שנתי, כי אי אפשר באמת לתכנן כרגע את השנה הבאה. אבל כשהולכים להיבט הפוליטי, אז יש מחויבות. בהסכם הקואליציוני על פניו כתוב שכן יעבירו הסכם דו שנתי. וכאן בא נתניהו בעצם ואומר לגנץ, תשמע, נכון, כתבנו והכל, אבל בסוף מדינת ישראל קודמת. גנץ מפחד מדבר אחד, כמו שאמרת, אם מעבירים תקציב חד שנתי, זה נותן איזה נקודת יציאה בסוף מרץ 2021, אם לא יעבור התקציב של 2021, כן. אז בעצם הממשלה נופלת בלי שהוא נכנס לאותם 3 חודשים בבלפור, שהוא בנה לעצמו כרשת ביטחון. אבל צריך לזכור שגם ב-2020 זה יכול לקרות. אם תוך 3 חודשים, כמדומני, עד סוף אוגוסט או ספטמבר, לא עובר התקציב של 2020, אז גם, אז אותה בעיה, אותו דבר קורה. לכן בסוף זה לא באמת שיקול, אתה צריך לחשוב על טובת מדינת ישראל, על מה ש... אני לא רואה את גנץ גם מתעקש על זה, כי באמת מבחינה מקצועית כולם מאוחדים מקצה לקצה שזה הדבר הנכון לעשות. כן, אז אולי נשאל גם אותך, חברת כנסת לשעבר אסנת מרק, את מאמינה שנתניהו רוצה ללכת לבחירות בעוד כשנה, או שכרגע המצב, הוא מתכנן להשאיר את המצב? אני מאמינה שבסופו של דבר, היות וגם אנחנו רואים את הגלי קורונה עדיין מקים בנו, ומקים פה בחברה ובכלכלה, אני לא רואה שום פתרון אחר להעביר תקציב דו-שנתי, כשאנחנו לא יודעים לאן פנינו. ונכון להעביר כרגע, כפי שאמר גם שר האוצר וגם ראש הממשלה נתניהו, אמר שצריך כרגע להעביר, אנחנו גם לא יודעים איזה השלכות כלכליות יש על המשק בהמשך, כי אנחנו באמת לא יודעים מתי תיגמר הקורונה הזו. אז לכן אני חושבת, ובסופו של יום ראש הממשלה נכנס להסכם הזה בעיניים פקוחות, הוא כן רוצה לקיים אותו. אני מאמינה שבסופו של דבר יתקיים פה ההסכם.
וימים יגידו בעזרת השם. כן, כשאת אמורה להיכנס לכנסת לאור החלת החוק הנורווגי, את גם אמורה להיכנס להיות חברה בוועדה למינוי שופטים, ואת היום אומרת בראיון לרשת ב' שאת מחפשת שופטים שהשקפתם קרובה. זה ממש לא מה שאמרתי. להשקפת הליכוד, אז בואי תסבירי. זה ממש לא מה שאמרתי. מה שאמרתי בראיון הוא פשוט, אני הרי לא חברה ביש עתיד, אני החברה בליכוד, ואני הגעתי לוועדה למינוי שופטים עם אג'נדה ימנית שמרנית. אני באה לוועדה הזו עם אג'נדה ימנית שמרנית, נקודה. אני כבר לא, אני לא נמצאת, הרי יש שתי שיטות, יש את השיטה של האקטיביזם השיפוטי, ויש את השיטה של השמרנות, ואנחנו רוצים פה הרי בסופו של דבר, אנחנו רוצים פה הפרדת רשויות, וזה בדיוק מה שאמרתי ברשת ב' בבוקר, לא אמרתי שאני מחפשת שופטים כאלה, כן. ושופטים אחרים. אני מגיעה לוועדה עם ניקיון כפיים מלא. אני עורכת דין במקצועי. אני, תאמיני לי שיש לי כבוד רב למערכת המשפט במדינת ישראל, אם כי אני חושבת שהיא חייבת לעבור שינויים כאלה ואחרים. שאת מבינה אגב את הביקורת, את מבינה אגב את הביקורת המוצדקת על ממשלת הימין שלא עשתה די בעשר השנים האחרונות, נכון, לרענן את מצבת השופטים, נכון, הזו? נכון, אני מבינה את הביקורת, אבל אני גם חושבת שבעשר שנים האחרונות עדיין לא הגיעה עת לטפל, והיו לו כל מיני אתגרים אחרים שמדינת ישראל וראש הממשלה התמודד איתם, ואני חושבת שזו העת, ואנחנו נמצאים במומנטום מצוין. תראי, מה שמפריע לי בסופו של יום, זה שמנסים לשוות לצד השמאלי של המפה, הם רוצים לשמור על שלטון החוק, והם לא, והימנים הם רוצים אנרכיה. אנחנו רוצים פה לגמור את בתי המשפט. זה ממש לא. כן. אנחנו רוצים ואנחנו מאמינים בבתי המשפט. ואני חושבת שלבתי המשפט במדינת ישראל יש בתי משפט מצוינים. אבל יחד עם זאת צריכים להתבצע תיקונים כאלה ואחרים. כן, אז יותר ברור מזה לא יכול היה להיות. ושאלה, שתי הערות, אחת, זה די מעצבן אולי, שהיא סופגת פה מתקפה על משהו שהוא די לגיטימי לאמירה. זה לא שעד היום בית המשפט העליון נטול אג'נדה ואובייקטיבי, אז אני חושב שזה דווקא אמירה נחרצת ויפה, בשביל זה בחרנו מפלגות ימין. זה אחד. והערה שנייה, לגבי העשור האחרון שלא תוקן, צריך לזכור שגם היו כל מיני אילוצים בגלל כל מיני שותפים קואליציונים שניסו, שנרתמו להגן על בית המשפט או כל מיני דברים כאלה, אנחנו זוכרים את כחלון וכדומה. כן, השאלה באמת אם עכשיו, אם זה ישתנה, אם הממשלה הנוכחית בדיוק תוכל להתגבר על זה. תאפשר איזה שהם שינויים. אבל שאלה שכן מציקה לי אולי ברמה האישית קצת, אני בכלי תקשורת חרדי נתקלתי הרבה פעמים בתלונות ובאמירות, ואני גם מכיר את האווירה ברחוב החרדי, שמסתכלים בחשדנות על בית המשפט. אין שופטים חרדים כמעט, זה דבר מאוד מאוד נדיר. חופשי כיפה יש פה ושם, אבל חרדים זה כמעט לא קיים. הייתה איזו שופטת חרדית, נכנסה לפני שנתיים, שלוש, וזה היה אירוע גדול מאוד שכתבו עליו וסיקרו אותו בהרחבה. ולמעשה אתה שואל, האם יש כוונה להכניס את שופטים חרדים? האם אתה יכול להגיד כאן שאתה שימי דגש גם על, כן, לתת עוד גוונים לבית המשפט, במובן הזה שיותר ייצוג לאוכלוסייה החרדית? באופן ישיר אני אומר, כל מקרה ייבחן לגופו. אני לא אשים בן אדם שהוא בא עכשיו להיות מועמד לשפיטה רק בגלל שהוא חרדי. צריך לעמוד בכללים ולעמוד לפי עמות העמידה שיש בתוך הוועדה לבחירת שופטים, אבל בהחלט אני חושבת שזה גם מגזר שצריך לתת לו ביטוי. כן, אין ספק. חברת הכנסת לשעבר, אסנת מארק, אבי גרינצייג, תודה רבה לשניכם, תודה. תודה לך. עכשיו אנחנו עוברים לענייני חינוך והיציאה לחופש הגדול. משרדי החינוך והאוצר, יחד עם המרכז לשלטון המקומי, הגישו היום בקשה לבית הדין הארצי לעבודה להוצאת צווי מניעה שיחייבו את מורי כיתות י' וחטיבות הביניים להמשיך ללמד עד ה-1 ביולי. בני ביטון, ראש עיריית דימונה, סגן יושב ראש מרכז השלטון המקומי, ממגישי העתירה נגד ארגון המורים, שלום וערב טוב. שלום וערב טוב לך. שר החינוך יואב גלנט אומר היום, לא נאפשר לבודדים להביא לאנרכיה במדינה. קודם כל, המטרה שלנו בראש ובראשונה, שכיתות גן, עד כיתות ד' ילמדו עד ל-13 לחודש, ולאחר מכן שיצאו לחופש הגדול. אם הם רוצים שכיתות ה' עד כיתות י' יצאו לחופש שלהם, לנו אין שום בעיה בקטע הזה. אנחנו רוצים שהם יעמדו בהסכמים שהם חתמו. זה מה שהשלטון המקומי רוצה. לא יכול להיות שישחקו בנו וחלק יגידו ככה וחלק יגידו דברים אחרים. הדבר שלנו הוא לא לתעתע בילדים שלנו. המטרה שלנו שהמשק יחזור לפעולה רגילה,
והפעולה הרגילה היא גם חובת הכיתות דרך. זה מה שאנחנו רוצים. כן, הגעתם אגב לאיזשהן הסכמות בישיבה הזו, כי יושב ראש ארגון המורים רן ארז אומר הערב שהם יקיימו את צווי המניעה. לא, עדיין לא הגענו לשום הסכמות. אנחנו באמת, אנחנו בעמדתנו של השלטון המקומי, של יושב ראש השלטון המקומי, שאנחנו מובילים אותו היום, היה דיון בשלטון המקומי על הסוגיה הזאת, והסוגיה הזאת אמרנו שאך ורק, ואני חוזר עוד פעם, שהם יעבדו בהסכמים שלהם, כיתות גן עד כיתות ד' שישארו עד ל-13 לחודש, ולמאחר מכן יבואו לבית ספר של החופש הגדול. ככה שיאפשרו להורים לצאת לעבודה. כיתות ה' והלאה, הילדים יכולים להישאר. הרי במלא גמרנו בכיתות י' וי"ב את כל הלימודים שלהם, גמרו את השיטה המקובלת, מסיימים את בחינות הבגרות שלהם, במלא אנחנו רואים שהילדים כבר לא מגיעים לבית ספר. אז חבל על המשחקים, חבל על הדברים האלה, בואו תאשרו את הדברים האלה ונצא לדרך חדשה. כן, הדברים ברורים, ראש עיריית דימונה, בני ביטון, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה. מיד אחריה נראה לכם את אמצעי ההסוואה החדשים של משטרת התנועה בכבישים, וגם נביא לכם הצצה לאיך ייראו הטיסות שלכם באוגוסט הקרוב. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. לאחר דיונים סוערים בוועדת הכלכלה, בהם מפלגת ימינה תקפה את הליכוד על כוונתם לאשר הקלות מס לארגוני סיוע לפלסטינים וכן לארגוני BDS הקוראים לחרם על ישראל, הערב חשיפה אצלנו כאן במשדר המרכזי, האם שר הביטחון לשעבר נפתלי בנט אישר את אותן ההקלות? את הסיפור מביאים הלל ביטון רוזן ועורך אתר החדשות 24/6 יאיר אוריאל. המאבק הפוליטי בין הליכוד למפלגת ימינה מתעצם. השבוע תקפו חברי כנסת מימינה את ראש הממשלה על כך שישראל ממשיכה להעביר כספים לרשות הפלסטינית באמצעות ארגונים בינלאומיים, חלקם ארגוני שמאל קיצוני שתומכים בתנועות ה-BDS. הערב אנו חושפים כי ייתכן שבימינה היו פזיזים מדי. ממסמכים שהגיעו לידינו עולה כי האחרון שאישר את הקלות המס לארגוני הסיוע לפלסטינים הוא לא אחר מאשר שר הביטחון היוצא, מי שקיים בתפקיד עד לא מכבר, יושב ראש ימינה נפתלי בנט. במכתב מתאריך הראשון לראשון 2020, פונה מנכ״ל משרד הביטחון דאז, אלוף במילואים אודי אדם, למנהל רשות המיסים, ערן יעקב, ומאשר את ההכרה בארגון אונופס כארגון סיוע בינלאומי, לעניין פטור והישבון מס הבלו, לצורך מתן פטור להספקת דלקים לתחנת הכוח בעזה. בסיום המכתב, כותב אודי אדם, הרי לי להכיר בארגון אונופס כארגון בינלאומי לסיוע, לצורך הערכת הפטור להספקת דלקים לתחנת הכוח בעזה. אם כן, אין ספק שיצא אישור להקלות במס מלשכת שר הביטחון, בנט. במענה לפנייתנו, מסר חבר הכנסת נפתלי בנט, כי מדובר בהליך טכני בלבד. לטענתו, מי שאישר לראשונה את הקלות המס, הוא לא אחר מאשר שר הביטחון שקדם לו, ראש הממשלה, בנימין נתניהו. בתקופתו, כך טוען בנט, בוצע הליך טכני בלבד, בו חתם מנכ"ל המשרד אודי אדם על המסמך, ללא ידיעתו. אם היה יודע, לא היה מאשר. מנכ"ל משרד הביטחון אדם, לעומת זאת, טוען אחרת. זה מה שאמר לנו בשיחה שקיימנו איתו. אני לא הייתי מוצאים מסמכים כאלה בלי אישור. לא של משפטנים ולא של שר הביטחון. בעיניים פקוחות ובידיעה ברורה. זה דברים שמנכ״ל לא חותם לבד. זה טכני כי חותמים על זה דעתי כל שנה או כל שלוש שנים. כן. אבל תמיד זה עובר דרך אישור של לשכת שר. האם שר הביטחון בנט ידע ואישר את הקלות המס לארגוני הסיוע לפלסטינים, כפי שטוען אדם? או שמא מדובר במחדל, ומנכ״ל משרד הביטחון אכן חתם ללא ידיעת השר הממונה עליו. כן, הלל ביטון רוזן, שלום ערב טוב. אתה ערב מביא טוב. את הסיפור הזה יחד עם מאיר אוריאל. תסביר לנו אולי מה זה בעצם אומר, כי הרי נפתלי בנט היה שר ביטחון לא הרבה זמן, כלומר קצת יותר מחצי שנה, יכול באמת להיות שהוא לא הבחין בהקלות מס הללו. כן, אז הסיפור הוא בעצם פשוט. או שנפתלי בנט בעצם לא ידע מה קורה במשרד שלו, קצת יותר מחודש לאחר כניסתו למשרד,
או שמה הוא פשוט בתגובתו לא דובר אמת, ומנכ״ל משרדו, אודי אדם, הוא זה שכן דובר אמת, ובאמת מאשר את הדברים, שאין סיכוי שהוא לא ידע על הדברים. אז זאת בעצם השאלה המרכזית, כמו שאני רואה אותה. אולי גם תסביר לצופים שלנו מה זה אומר, הקלות מס לארגוני בדיוק. חרמות, איזה ארגונים נמצאים ברשימה הזו? אז יש באמת ארגוני סיוע חברתיים, שנקראים במדינת ישראל כאלה ואחרים, ויש גם ארגוני סיוע לאותם ערבים, וגם ארגוני חרמות שנהנו עד היום מכל מיני הקלות, במס דלקים, גם במס שהם משלמים למדינה, וגם מה שנקרא מס בלו. אז באמת בשבוע האחרון יש איזושהי שערה סביב הנושא הזה, גם בוועדת הכספים השבוע, חבר הכנסת מימינה, בצלאל סמוטריץ' תקף את הליכוד בכל השבוע האחרון, בעצם אמר, איך אתם מצליחים לעשות את הדבר הזה, איך אתם בכלל מעזים, אפילו הגדיל וקרא ממשלה אוטואימונית, ככה הוא כינה אותה, וגם היום, אנחנו באים ורואים שלאחר שבעצם אנחנו התחלנו להתעסק בדבר הזה וביקשנו תגובות גם מנפתלי בן וגם מבצלאל סמוטריץ' שלמעשה ראינו איזשהם תכתובות שככה משנים קצת את הטון. ומה הם אומרים לך הערב? אז לפני כן אני רק אגיד שחבר הכנסת מיקי זוהר בעצם לקח את הציוץ בטוויטר של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שכאשר הוא בא ובעצם טען שמדובר בממשלה אוטואימונית, איך הם מסוגלים לעשות את אותו דבר כזה, ובעצם אמר, איפה הייתם בזמן ששר הביטחון בנט כיהן במשרד הביטחון, ועל כן משיב לנו שר הביטחון נפתלי בנט את הדברים הבאים. נפתלי בנט מתנגד נחרצות לנוהג זה, וכשר הביטחון מעולם לא חתם או אישר צו כזה, בתקופת כהונתו של בנט כשר ביטחון חודש הצו כהליך טכני בציר של היחידה לתיאום ביטחוני ומנכ״ל משרד הביטחון ישירות מול רשות המיסים וללא ידיעתו של שר הביטחון לשעבר בנט. בנט לא הכיר את הצו ולא היה מאשר אם היה מכיר. אז באמת על הדברים האלה אנחנו הרגע שמענו בקולו את מנכ״ל משרד הביטחון אודי אדם אומר, אין דבר כזה, לא יכול להיות שאני כמנכ״ל משרד אחתום על דברים ללא ידיעת השר, כמו שגם ראינו במסמכים, העתק הראשון שבעצם נשלח הוא לשר הביטחון בנט. ועל כל הדברים האלה באמת חשוב להעביר, שגם כשפנינו ללשכתו של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הוא אמר את הדבר המעניין הבא. כן. אם בעבר הצווים האלה עברו מתחת לרדאר, זה לא הופך את זה לבסדר, ויתרה מכך הוא אומר, אם הייתי שומע על אותו צו באותה תקופה, לא משנה מי היה שר הביטחון, הייתי מתנגד לכך בכל תוקף, איזשהו הפניית אצבע מאשימה על השר בנט, או שהוא לא ידע על המסמכים שעברו מתחת לרדאר כלשונו, וגם כמובן מגדיל ואומר שאם הוא היה יודע, הוא היה כמובן מתנגד לכך נחרצות. מעניין אנחנו מאוד, וכדאי אגב לעקוב לראות מה קורה עכשיו עם שר הביטחון החדש, ועם אותן הקלות מס לארגונים הללו. כן, אנחנו כבר יודעים שיש כמה הקלות שגנץ החזיר אותם לתוקפן, וחשוב לציין שארגון אם תרצו, לא נשארים אדישים לדברים האלה, וכבר היום שלחו הרבה מאוד מיילים ללשכת שר האוצר, וגם התחילו להקים איזושהי עצומה כדי שהדברים האלה פשוט ייפסקו, ואפילו פועלים כדי לחוקק איזשהו חוק שימנע מתן סיוע לארגוני חרמות הפועלים כנגד מדינת ישראל. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על הדברים, תודה. עכשיו אנחנו עם ניסיון הפיגוע בסמוך ליישוב קרמי צור שבגוש עציון. במהלך הלילה הוצתה שריפה סמוך ליישוב ותחת הבטחה של כוח צבאי ניסו לקבותה. במקום מצאו בקבוק תבערה. מצטרף אלינו נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון. שלום וערב טוב. ערב טוב ליטל. כן, אז מה אנחנו יודעים על האירוע הזה? אירוע שהוא באמת פאר אקסלנס ניסיון לפיגוע טרור. כשאתה מוצא בקבוק תבערה בשטח, אין לזה שום הסבר אחר מלבד הצתה מכוונת, שהמטרה שלה היא באמת לבצע נזק ואפילו לפגעים בנפש, שכן האזור שהוצת היה יכול בשקט להפוך להיות אירוע עם אסון גדול. וצריך לזכור, הלילה היה איזשהו שרב קל ואפילו רוחות חזקות, דבר שיכול היה גם לגרום לשריפות הללו להתפשט. אנחנו יודעים, ליטל, שיש לא מעט מחבלים שרואים את הנושא הזה של הצתות מכוונות כמשהו שאפשר להשתמש בו לצורך ביצוע טרור, טרור הצתות. זה לא דבר חדש למערכת הביטחון. הלילה, כאמור, נמנע האסון הזה, כשכוחות הכיבוי הצליחו להשתלט על האירוע הזה במהרה.
כן, בהחלט נמנע אסון. עניין נוסף איתך, נועם, מפקד צוות ביחידת מגלן, נשפט ל-28 ימי מחבוש והודח מתפקידו, לאחר שלקח חלק בהתעללות בטירונים ביחידה בשבוע שעבר. נכון, ניטל, כן. זה קורה ביחידת מגלן, יחידה שכבר עולה יותר מדי לכותרות בגלל אירועי משמעת כאלו ואחרים. בואי קודם כל נסביר לצופים מה זה זובור. זה אירוע שהוא היה מאוד מקובל בצהל הרבה מאוד שנים, אפילו אני חוויתי אותו בתור חייל סדיר, כשאתה מקבל דרגה, כשאתה מקבל אות הצטיינות, כשאתה מסיים איזשהו מסלול, אז החבר'ה כולם מכינים דלי מלא ברפש, ביצים, סוכר, קמח, מים, שמן, ושופכים את זה על החייל, כמעין איזשהו טקס שעובר בתוך היחידה. אלא שעם השנים, הזובור הזה הפך להיות משהו שהוא יותר משפיל, הופך להיות מצולע, מתועד, מופץ ברשתות חברתיות, ובצהל החליטו לשים סוף לתופעה הזאת כבר לפני הרבה מאוד שנים, והגדירו את האירוע הזה כעבירת משמעת חמורה. אחרי כל מה שקורה ביחידת מגלן בשנים האחרונות, אנחנו מגלים הבוקר באמצעות דובר צהל, שקצין בצהל, סגל משנה, משתתף באירוע הזה, הוא לוקח חייל אחד, קושר אותו לעמוד כחלק מאותו טקס זובור משפיל, וחייל אחר מכינים את אותה תערובת רפש, שהפעם כל כולה תערובת של תחינה ושופכים עליו. האירוע הזה מגיע לאחד המפקדים, לממפי, והוא מחליט לדווח על כך לשרשרת הפיקוד העליונה. המפקד חטיבת הקומנדו לא ראה את האירוע הזה, וזה אני אומר בלשון המתה, כי העונש שהוא שט על הקצין הוא חמור מאוד. גם הדחה מתפקיד, הדחה מפיקוד, וגם 28 ימי מחפוש, אירוע שבו יוצא החוצה לתקשורת באמצעות צהל, כן. מטרה להעביר מסר שהדבר הזה לא יסלח. כן, וכמו שאמרת, לפחות היום יש מודעות לאירועים הללו. נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה שיטות הפעולה החדשות של משטרת התנועה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם בשורה לנהגים. משטרת התנועה עומדת לשכלל את אמצעי האכיפה נגדכם בכבישים ולהשתמש באמצעי הסוואה לשוטרים כדי לתפוס נהגים שעוברים על החוק. בואו נראה. אנחנו פועלים כרגע בכביש 716, בו קיים ריבוי תאונות דרכים. אנחנו מפעילים כאן אמצעים גלויים וסמויים כנגד עברייני תנועה שמבצעים עבירות עקיפות מסוכנות, טלפונים סלולריים, סטייה מנתיב, עבירות שגורמות לתאונות דרכים. המטרה לתת לציבור משתמשי הדרך את הביטחון לנסוע בכביש הזה. אפשר להבין למה אתה משתמש בטלפון בעת נהיגה? אני מבחין בך, מחזיק בטלפון יד ימין, צמוד לאוזן ימין, במהלך נהיגתך. היית חייב לענות לאשתך. אתה מבין שזו עבירה חמורה, אדון יקר? אתה מבין שבזמן שאתה משתמש בטלפון, אתה גם סוטה מנתיב הנסיעה וגם יכול לסכן את התנועה? פקד טליה ניסנביץ', קצינת יחידה באגף התנועה, שלום, ערב טוב. ערב מצוין. תשמעי, הייתה לנו תקופת חסד של כמה חודשים בתקופת הקורונה, כמעט ללא תאונות דרכים, כבישים ריקים, ועכשיו מה, התנועה חזרה כמעט לסדרה? אנחנו באמת יכולים לראות שהמקום הראשון בו החזרה לשגרה מורגשת בצורה מוחלטת הם כבישי ישראל. גם התחבורה הציבורית מצומצמת, וגם אנשים שישבו בבית בתקופת הסגר יוצאים, אם זה למקומות העבודה שלהם, ואם גם קצת לטייל, ואנחנו באמת רואים חזרה מלאה לחלוטין לשגרה בכבישי ישראל. ספרי לנו באמת על אמצעי האכיפה החדשים והמשוכללים שלכם, ממש מערבים, כמו מערבים של צהל, לא, חלילה, אנחנו רשתות ההסוואה. חלילה, אנחנו לא עורבים. אנחנו נמצאים במוקדי תאונות הדרכים. המטרה שלנו בסופו של יום זה שאותו נהג שמבצע עבירה, סיכוי ההתפסות שלו יהיה גבוה, והוא ידע שברגע שהוא מבצע עבירה, הסיכוי שלו להתפס הוא גבוה מאוד. אנחנו נמצאים במוקדי תאונות הדרכים לפי ניתוח של מיקומי תאונות הדרכים, של יש לנו מחלקת מחקר ופיתוח שמבצעת בדיקה איפה מתרחשות התאונות, מה גורם לתאונה, ולפיכך אנחנו מתאימים את האכיפה שלנו באותם מקומות, לאותן עבירות. אז תסבירי לנו בצורה פרקטית מה זה אומר, כי ראינו באמת את התמונות עם רשתות ההסוואה, מה זה אומר בשטח, איך במה אתם הופכים ליצירתיים יותר, בוא נגיד כך? הלכה למעשה היום אנחנו משתמשים גם באמצעים טכנולוגיים,
אם זה מצלמות סטילס ואם זה מצלמות טקטיות, אופנועים, ניידות סמויות, ניידות גלויות, שילוב ביניהם, וגם כמובן שימוש בעמדות הסוואה, שימוש בעמדות תצפית, שבהם מהם אנחנו יכולים לזהות את העבירות בצורה טובה יותר, ובמקומות שבאמת מהווים סיכון למשתמשי הדרך. כשאותם שוטרים שראינו עם רשתות ההסוואה, זה אומר שיש להם שם מד מהירות, או שהם רק בוחנים צמתים בעייתיים, כמו שאמרת? הכל יכול להיות. זאת אומרת, את לא מגלה, את לא חושפת כאן את הפרטים. יכול להיות שתחת אותה רשת הסוואה יסתתר צלם, שוטר שהוא צלם שמתעד את העבירה, יכול להיות שיסתתר שם שוטר שמודד את מהירות הנסיעה, יכול להיות שיש שם שוטר בתצפית עם משקפת, ויכול להיות שתעמוד שם גם מצלמה ולא שוטר. כי עד עכשיו ראינו תקפית. או ניידות משטרה עם אורות, בלי אורות, רכבים לפעמים אזרחיים לחלוטין, לא ניידות משטרה, ואז בעצם מה שאת אומרת לנו זה שיכול להיות מצב שבו יושב מישהו בשיחים עם רשת של בכלל לא נבחין בו ומצלם אותנו עם מצלמת מהירות? בהחלט, לא מצלמת מהירות, מצלמת סטילס או מד מהירות. אנחנו באמת משתמשים גם באמצעי הסוואה, גם באמצעים שציינת, של ניידות סמויות, ניידות גלויות. זאת אומרת, היום הנהג צריך להבין, יצאת לכביש, סע בזהירות, אל תבצע עבירות תנועה. אם ביצעת עבירת תנועה, הסיכוי שלך להתאפס הוא גבוה מאוד. בסופו של יום המטרה שלנו היא למנוע את אותן עבירות שמובילות לתאונות דרכים. זה מסכן חיים, כן. זה גורם לאנשים הלכה למעשה לשלם בחייהם על הכבישים. כן, נותר לנו רק לייחל שגם התשתיות במדינה ישתפרו יחד עם שיטות הפעולה של משטרת התנועה, טליה פקדה, טליה ניסנביץ', תודה רבה לך. תודה לך, ערב מצוין. עכשיו אנחנו לעניין הבא. הפרלמנט האירופי אישר הלילה את הסכם שמיים פתוחים בין מדינת ישראל לבין האיחוד האירופי. מדובר בהסכם בינלאומי שמאשרר באופן רשמי וסופי את ההסכם הזמני שנחתם בשנת 2013. בנוסף, ראש הממשלה בנימין נתניהו הודיע כי בכוונת הממשלה להחזיר את ענף התעופה לפעילות כבר בחודש אוגוסט הקרוב. עוד ועוד חברות תעופה מודיעות שהן מחזירות את המטוסים שלהן לישראל לקראת פתיחת הענף. כתב הבריאות של מקור ראשון, יאיר קראוס, אנחנו חוזרים אליך, אז יצא לך לבדוק איך ייראו הטיסות שלנו בעידן הקורונה. ספר לנו איך זה נראה. כן, את יודעת, הרופא המליץ לי לראות מדיח דימה שקופה מטוס ממריא, כמו שמאיר אריאל מספר. התגעגעתי. כל כך הרבה חודשים אנחנו בלי טיסות. אותם סופי שבוע שידענו לקפוץ, עולים על מטוס, 40 דקות אנחנו בקפריסין, או טיסות בעידן השמיים הפתוחים, אפשרו לנו לטוס כל כך הרבה, ואנחנו פשוט כבר מקורחים לישראל כבר יותר מ-4 חודשים. היה לי קשה עם המציאות הזאת, וגם ניסיתי להבין מה זה אומר לקראת אותם השמיים שיפתחו למדינות הירוקות, המדינות שיהיה להם בטוח להיכנס מבחינת הקורונה, איך זה ייראה, איך הטיסות שלנו ייראו, ולקחתי את נפשי בחפי, הסתכנתי, עליתי על ביגוד מלא כדי שבישראל אני לא אצטרך לחזור ולהיות בבידוד, ובסוף השבוע שעבר טסתי לאוקראינה בטיסת חברת ישראל ביחד עם עוד 20 נוסעים שמיהרו לחזור לאוקראינה, כל אחד מסתיר אותיו הוא, ועוד מספר טייסים. נסענו, טסנו 5 שעות במטוס איטי למדי, פי 2 כמעט בטיסה רגילה לאוקראינה. חוויה מאוד מאוד מיוחדת בעידן הקורונה. למה אגב הטיסה יותר איטית? אולי תצליח להסביר לנו למה הטיסה יותר איטית? חברת ישראל לקחה בדרך כלל טסה לידים קרובים יותר, ויש להם מטוסים צרי גוף שהמנועים שלהם איטיים יותר, ומכאן שמהירות הנסיעה, הטיסה... אוקיי, זה לא קשור לקורונה, אבל בוא תסביר לנו באמת מה ראית על המטוס עצמו, איך אנחנו הולכים לטוס באוגוסט. אז ככה, אנחנו הולכים לטוס בצורה מאוד מאוד מוזרה. קודם כל, לא יהיה לנו אוכל, אולי התרגלנו מהטיסות הלואו-קוסט שאין בהם אוכל. לא יהיה אוכל, יהיה אולי רק שתייה, בקבוק מים ועוגיות ארוזות ואטומות. הדיילים ואנשי הצוות יהיו עטופים כולם בכף רגל ועד ראש, במסכות ובמיגון, בחליפה, כולל הראש, רק העיניים, אנחנו נראה אותם. יהיה אסור לטייל בטיסה. הישראלים אוהבים ללכת במטוס, לעשות כושר, הלוך חזור, הלוך חזור. הטייסים יאסרו עלינו להסתובב, הדיילים אסרו עלינו להסתובב במטוס. אנחנו נצטרך לשבת, אם נרצה לשירותים, נצטרך להסתכל לאחור, לראות שתא השירותים פנוי, כדי שלא תהיה התקהלות. וכל הטיסה, כן, כל הטיסה, נהיה חייבים ללבוש מסכות. שאלתי את אחד הטייסים במהלך הכתבה, האם הוא מאמין שאנחנו נרצה לחזור לכזו מציאות? אני חושב שאנחנו נהיה מוכנים לשלם גם מחיר בריאותי עם מסכות, כדי לחזור לוויקנד בפריז או לקפיצה לניו יורק.
כן, זה באמת שאלה. מי באמת טס בימים אלה? כלומר, את מי פגשת על הטיסות האלה, על הטיסה הזו? אנשים מרתקים. כל אחד שפגשתי על הטיסה, יש לו סיפור מרתק ומיוחד שהביא אותו לטוס בימי המגפה, בימים שהשמיים סגורים ואין יוצא ואין בא מישראל. בטיסה לאוקראינה פגשתי סטודנטים לרפואה בשנה החמישית והשישית שצריכים לחזור ללימודים לצורך המבחנים. בחודשים האחרונים ילמדו בזום, אבל המבחנים הפרקטיים, המעשיים, הם חייבים לחזור לאוקראינה ולכן הם פסים. פגשתי אם וביתה שמיירו לחזור לאוקראינה לבקר את הסבתא, את האימא שגוססת וחולה. היו צריכים למהר ולבקר אותה. פגשתי עוד כל מיני אנשים שבאו לעשות איחודי משפחות. אלו בגדול האנשים שטסים מכאן לחול. מה שמעניין זה מי טס מחול לישראל ומי מוכן לקחת את הסיכון ולגזור עליו חיי בדידות במשך 14 יום. את יודעת, הנחיות לכל השבים לישראל, רק אזרחים ישראלים בלבד, חייבים ב-14 יום בידוד. אז גם על הטיסה הזאת פגשתי לא מעט אנשים מעניינים, בהם זוג שעלה בשבועות להתפלל לקבר של רבי הבעל שם טוב ביום ההילולה. הם הסכינו והבריחו את הגבול, ממש כך, הבריחו את הגבול דרך מינסק בבלרוס, כי אוקראינה לא מאפשרת לאסירים להיכנס, ונכנסו דרך מינסק למז'יבוז' לקברו של הבעל שם טוב. מעניין, ואני יאיר באמת חייבת לשאול אותך אם אין חשש מהידבקות למעשה באמצעות מערכת המיזוג של המטוס. אנחנו זוכרים את כל אותן טיסות שהגיעו לכאן מחול, את כל אותם הנדבקים שנדבקו בטיסה עצמה. עכשיו כבר אין את החשש הזה? אז ליטל, אני אוסיף את זה, בטיסה יום לפני, כשנחתתי בחזרה בישראל ביום רביעי באזור חצות, סיפרו בדיוק שכל השדה תעופה, מעט האנשים שיש שם היו בסטרס, כי הם אמרו בטיסה מארצות הברית, אתמול נחתה חולה בקורונה שהייתה על הטיסה, על הג'מבו הענק, על הדרימליינר הענק, חולת נוסח, חולת קורונה, כך שבוודאי שיש את החשש, אבל כולנו מוגנים. האורחים, הנוסעים בטיסה מונחים, והדיילים מאוד מאוד מקפידים על זה, שיחבשו מסכות לאורך כל הטיסה, גם אני וגם צוות הדיילים והטייסים, עם מסכות ועם מיגון מלא, כך שהסיכויים להידבקות הם מאוד מאוד אפסיים ונמוכים. כשאני מניחה, כן. כן, אני רוצה להספיק איתך גם עוד נושא. אני מניחה, יאיר, שגם חברות התעופה יעשו הכל כדי למקסם רווחים, למשוך נוסעים, כלומר, מין סיטואציה מוזרה שצריך למשוך נוסעים בעידן הקורונה, איך הן עושות את זה? כמו גברת עם סלים של האוטובוס נכנסת ותופסת את כל הספסלים, כך כל הספסלים היו מלאים. אמנם היו רק 20 נוסעים, אבל הספסלים היו מלאים בסקי דואר בינלאומי ודואר דיפלומטי, ובקבינה של המטוס, בתא מטען, היו אינספור כברות מלאות דבורים. היו גם בטיסה אקווריום עם דגים לייצוא, דגי נוי. בטיסה קודם לקחו אפילו גופות, לא עלינו, לקחו ארונות קבורה בתא מטען. אני דיברתי על איך מושכים, אבל איך מושכים נוסעים, יאיר? לא איך מרחיקים אותם. איך מחזיקים אותם, איך מושכים נוסעים? איך מושכים נוסעים? זה לא קשה, נוסעים. מי שטסים היום אלו אנשים שאין להם ברירה, שחייבים לטוס לישראל או מישראל כי אין להם ברירה, כי הטיסות עדיין סגורות לנוסעים רגילים, לסתם כך. אבל אני מתאר לעצמי שאנחנו יודעים לעבור במצב של 0 ל-100 מחרדה לשלווה כל כך מהר, כך שאני מתאר לעצמי שברגע שיפתחו את המטוס ויפתחו את עולם הטיסות והתעופה, יהיו מספיק ישראלים שירוצו כמה שיותר מהר לעבור דרך הדיוטי פרי. אין ספק. כמו שאמרת, אנחנו גם מתרגלים להכל. יאיר קראוס, תודה רבה לך. אתה מביא את הסיפור המלא מחר במקור ראשון. תודה רבה. במגזין דיוקן, כן. טיסה נעימה. טיסה נעימה. בקרוב, אני מקווה. בקרוב. אנחנו לעניין הבא. חוף מציצים בתל אביב נסגר לרחצה הבוקר עד להודעה חדשה בעקבות זיהום חריג במי הים. משרד הפנים הודיע כי הרחצה בחוף מציצים אסורה בעקבות המלצת משרד הבריאות. בבדיקות מי הים נמצאו חריגות לנוכח זיהום. מעיריית תל אביב נמסר כי נערכת התייעצות של העירייה עם משרד הבריאות ומבוצעות דגימות ממי הים באזור לבדיקת סיבת הזיהום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה אני עם התחזית לסוף השבוע, האם הגשם הולך להגיע לכאן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר הטמפרטורות יהיו נמוכות מעט לעונה, וייתכן גם גשם בסוף השבוע, ואנחנו רוצים לומר שלום בערב טוב לנחום מליק, חזאי ראשי, מה אתה עותק? שלום.
שלום, ערב טוב. אז האם צפוי לנו גשם בסוף השבוע הזה? כן, יש סיכויים טובים שירד גשם. היום אנחנו ראינו את העננות שהתקברה בהרבה אזורים במישור החוף, במרכז ובצפון. במהלך היום זה כבר הייתה מין אווירה כזאת יותר סתווית. אז מחר אנחנו מצפים למזג חלקית עד מעונן. יש אפשרות לגשם קל, טפטופים באזור מרכז, אולי גשם משמעותי יותר באזור הצפון. הרוחות יהיו יותר ערות, הגלים יהיו גבוהים בסוף השבוע, וזה צריך להדגיש. הים יהיה מסוכן עם גלים גבוהים, זה החלק הפחות טוב. חוץ לזה מזג אוויר יהיה יחסית יותר נעים, טמפרטורות נעימות. מחר בלילה וגם ביום שבת בבוקר גם יש סיכוי לגשם מקומי באזור הצפון, אולי לטפטופים גם באזור מרכז. הסיכויים לגשם פוחתים בשבת בשעות אחר הצהריים. איך אתה מסביר את העובדה שאנחנו מקבלים ככל הנראה גשם באמצע יוני? זה קורה, זה לא אירוע נדיר, נכון, אנחנו כבר מתחילים את הקיץ, ביום ראשון מתחילים באופן רשמי את הקיץ. זה קורה פעם בכמה שנים, לפני שנתיים ירדו אפילו גשמים רציניים באמצע יוני. יכולים לרדת בארץ גשמים, גם גשמים קלים, גם בתקופת הקיץ, זה לא קורה כל שנה, אבל כתוצאה מזרימות שמגיעות מהים התיכון, עם אוויר קצת יותר קריר באזורים הגבוהים יותר, בשכבות הגבוהות, זה מאפשר התפתחות של עננות. זה לא אירוע מאוד יוצא דופן, אבל כשזה קורה, אנחנו בהחלט מתרגשים על כך. זה יכול להעיד במשהו על הקיץ שהולך להיות לנו אולי? לא, לצערי לא, אין לזה קשר כל כך. הקיץ בוודאי יהיה חם, לך, השאלה בכמה הוא יהיה יותר חם הממוצע. אין לזה קשר, זה אירוע בנפרד, הקיץ ילווה אותנו בהמשך, ואין קשר בין הדברים. כלומר, צפוי לנו קיץ קשה כרגיל, כמו הקיץ שאנחנו מכירים כאן בישראל. כן. נחום מליק, חזאי ראשי, מטאוטק, תודה רבה לך, תודה. תודה, שבת שלום. טוב, צריך להתכונן לגשם מחר. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו לטמה, ובתשע ורבע, האולפן הפתוח עם בועז גולן, שתהיה לכם המשך צפייה נעימה. סוף שבוע נעים, לשבת שלום.